אני שמעתי כמה פעמים, וגם קראתי על זה שהיית מתנדבת מצטיינת במד"א. ואני... ביליתי הרבה שעות במד"א. ואני החלטתי שאני עושה לך הפתעה. והיום אנחנו הולכות לבקר באותה תחנת מד"א שהתנדבת בה מספר שנים, ואני מתרגשת. גם אני. והנה, זה המקום שבו חנו, וואו. מה זה פה? אני כבר, אני זוכרת מה זה פה. טוב, רגע, נראה. פה, בצד שמאל. יאו! את חייבת לפתוח, לראות אם זה עדיין זה. מירי, התחנה! מתרגשת? האמת היא שלא הייתי פה לדעתי מאז שעזבתי, וכשאת מגיעה לפה, אז האדרנלין ישר עולה. כי במקום הזה היינו משם, יוצאים לזה. לא, לא, המחיאות כפיים הם לכם. המחיאות כפיים הם לכם, באמת לכם. שלום, גברתי השרה, ברוך הבא למגן דוד אדום, שלום לכולם. ברוך הנמצאים, שלום לכולם. ברוך הבא, אני נחום, סגן מנהל מרחב ולחיש במד"א. שמעתי בהתלהבות רבה שאת היית מתנדבת נוער פה בתחנה הזו. שנים רבות. אז יש לנו הפתעה, בכבוד, שמעון. הוא היום מנהל מרחב נגב במגן דוד אדום. שמעון אלקובי, רגע. איזה סיכוי שאת לא זוכרת. שו, אלוהים שמור. שמעון, אז בעצם אתם התנדבתם כאן ביחד במד"א. נכון, לא השתנתם. גם, האמת, לא זיהיתי אותך בהתחלה. לא נפגשנו בעצם מאז שסיימתי פה. ואתה נשארת. אני, כן, היום אני מנהל מרחב נגב. מדהים. איך מירי הייתה אז בתור המתנדבת? קודם כל, הצחוק מספר אחד בתחנה. יש לה צחוק מאוד מיוחד. גם בחורה יפה. הכי יפהפייה פה, בגיל שלנו הייתה מדהימה, גם היום. לא ניסית לחזר אז? תמיד. שהיום אתה רואה את מירי, ולאן שהיא הגיעה. באמת, הפתעה, איך הבאתם אותו? היית חושב פעם אז, שהייתם מתנדבים ביחד כאן, שמירי תהיה שרת התרבות ושרת התחבורה, ובעזרת השם אולי גם שרת הביטחון וראש הממשלה? תמיד היא הובילה ותמיד בחן. אני אשמח שאתם וגם מירי תלמדו אותי קצת מה עושים ברגעים כאלה שאתה צריך להציל בן אדם. בואו נראה אם את עדיין זוכרת. בואו נעשה שיעור רענון. קדימה. יאללה, קדימה. מוכנה? דוקטור, הצילו עזרה. טוב, אני כבר בלחץ. הבובה חולה. אימא לי, אני מתה. מה אני יכולה לעשות? א', את לא מתה, יש לך ילדים קטנים. אני יוצא. את צריכה לדעת איך להציל להם את החיים, חס וחלילה. חס ושלום. חס ושלום. אני מבטיח לך, ניקול, שהיום כשתצא מפה, תהיה עם הרבה יותר כלים, עם הרבה יותר ביטחון. והייתי דווקא... אבל אין פה דם עכשיו, נכון? אין דם. אין פה דם. פה כרגע אין שום דם, אנחנו הולכים ללמוד החייאה. אחיית BLS, אחיית בסיסית. מה זה הבובה אומר? הבובה החכמה הזאת מתחברת למוניטור, אפשר לעשות בה הכל, בכל אומר? מכל כל. מדהים. מפתיחת וריד עד בדיקת EKG, וככה מצליחים לתרגל את כל הצוותים בצורה טובה יותר. בואו לא נפתח ורידים. לא עושים. היום לא עושים כלום. יש לנו אדם שהתמוטט אדם מחוסר הכרה. מה הדבר הראשון שאנחנו עושים? אם זה מההתחלה, אז את באה, את אומרת לו, מה נשמע, מה קורה, הכל בסדר? הוא לא מגיב לי. הוא לא מגיב, את... דופק? דופק, לא, את... מעשה את אלה כאן? לא, את לא מעשה, את צובטת. את לוקחת את שני אלה כאן, ואני אראה לך. אני אראה לך מה זה. אני עוד בחיים. איזה תרגישי מה זה. זה תצוותי אותי בסוף היום, אחרי כל מה שאני עושה לך. ואז הוא גם כן לא עונה. אוקיי. אוקיי. כן, 30. ואז במקביל... במקרה ואין לך את זה, את מרימה לו את הראש, ואז את מנשימה. אוקיי, ו... לא, זה הפוך, זה צריך להיות ככה. חלקתי את הבן אדם, גמרתי אותו. ככה, הפוך. מסכן, רק מזה הוא מת. פה וזה... מסכן, אוקיי, פתחתי, ואז אני שמה לו את זה. כן, טוב. רגע, אימא, לאלוהים ישמור. ככה, ולוחצת. על מה? לא. כן. 2. 3. את לוחצת ואני ממשיכה. זאת אומרת, אני עושה 1, 2. אדם מת. יואו. היית פעם עד שמה אמיתית כזאת? מה המקרה הכי זכור לך בזיכרון ש... אני, תגידי, יש עוד חבישת בגלה למוח בחוץ? מה? לראש כזה, חבישת מגלה? מה? הדור קצת התקדם. מה? על מה אתם מדברים? מה זה מוח בחוץ? לא הבנתי. אני רואה שאת ממש זכרת. לא זכרתי הכל, אבל זה... לא משנה שהתקדם, דברים התקדמו, טכנולוגיה התקדמה. מה אופניים? רק שנהיה בריאים, כל הכבוד לכם. תודה רבה לכם, תודה. נו, הופתעת? בהחלט, זה גם מרגש לחזור למקום הזה שבו...
ביליתי כל כך הרבה שעות. וואו, איזה מרגש. איך היה? איך היה? איך היה לך? לי זה קודם כל היום הרבה יותר קל למתנדב. יש לו הרבה מאוד כלים שמסייעים לו אצלנו בזבוקופתנו. זה לא היה. וזה כיף להיזכר ב-ABC הזה. וואי, זה מדהים. זה יהיה במשרד שלי בירושלים, כמובן. בשבילי? ברור. וואו. איזה אמבולנס קוטור. טוב, ריצ'י. ריצ'י בא להתנדב. אם כל יום אתה מביא לי אחד כזה, יש לך פה מתנדב. תודה רבה. זה מדהים, יפה מאוד. תודה רבה, רבה. הנה חולצה ממד הקירת גת. יאה. זה מקסים, תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה רבה. תודה, תודה. תודה רבה. חברים לכם, תודה לכם. הכפיים הם בשבילכם, באמת. מגיעות לכם לחיות כפיים. תודה רבה. תזמינו לי.